חברת הכנסת אורנה ברביבאי, מיש עתיד כבר אצלנו כאן באולפן, שלום לך, בוקר טוב, גברתי. טוב, היה פה מצד של פוליטיקאים לפנייך. אני אתחיל כמובן עם רון חולדאי ועם בני גנץ. הרבה דיבורים סביב הנושא הזה של יאללה, נתאחד ובואו נדבר, וחולדאי קצת גיחגך וזהו. האם אתם הולכים במסלול הזה? האם זה בכל זאת הסיפור? יש עתיד תעשה את הכל כדי לייצר את האלטרנטיבה. אנחנו מבינים שזאת אולי השעה הכי משמעותית היום בחברה הישראלית, אחרי 4 מערכות בחירות. אבל מה התגובה שלך לבני גנץ, שהתייצב אתמול, אמר, טעיתי, אני מוכן לשים את האגו בצד, לשלם מחירים כבדים? האמת שחשבתי שזה מביך אתמול היציאה שלו כך, ואמרתי, הוא היה במקום כל כך רלוונטי, במקום שהוא יכול היה להשפיע כשהלכנו אחריו עם כחול לבן. זה לא מבשר טובות מה שאת אומרת. לא, אני אומרת את זה בסוף. אם התגובה שלך היא מביך, אני אומרת שאתמול, אז אני לא רואה את המסע ומתן מתקיים. התקיים מסע, חייב להתקיים מסע ומתן, לא בעבור ההסתדרות הפוליטית. אם את מעליבה אותו גם הבוקר. אתה שואל אותי, אני לא מעליבה. אני אומרת שבמישור האישי שלו, במקום שבו הוא היה ויכול היה להיות אלטרנטיבה, לאן שהוא הגיע, אני חושבת שנעשתה כל טעות אפשרית. בוא נדע מה באמת, זאת המציאות. אני חושבת שכרגע יש עתיד צריכה לעשות כל מאמץ כדי לייצר את החיבורים הנדרשים. תשמע, הממשלה הזאת, הנוראית הזאת, שהוא חלק ממנה, הכל ידוע, שנייה רגע. לא, אבל היא חלק מסיפור שצריך לשנות אותו, אין ברירה. הכל נכון ואת צודקת, ואני לא מתווכח כרגע לגבי הטיעונים האלה, כי זה לא הדיון. אומר גנץ, טעיתי, מאה קולפה. בסדר? טעיתי, ואני גם מוכן להתייצב מאחורי יאיר לפיד. והכתף שאת מפנה לו כרגע הבוקר היא קצת... עוד לא הפניתי כתף. לא, מה אתה אומר? אני משקפת, אמרתי ש... זה לא פתיחה טובה למשא ומתן. אמרתי, זאת פתיחה טובה למה משקפת המציאות. המציאות הזאת שבמקום שגנץ היה לפני שנה, בכל המסע הבחירות הזה, ובמה שהוא הגיע אתמול, היא מלמדת על רצף טעויות מצטבר כפוליטיקאי. אתה שואל אותי מה אנחנו צריכים לעשות כיש עתיד? פחות להתעסק עם זה, אלא להתעסק עם המשמעות, היכולת לייצר פה כוח, לצופף שורות, ולראות מי יכול להיות רלוונטי, ובמובן הזה גם כחול לבן רלוונטיים, כדי להוביל לשינוי, כשיש עתיד היא המפלגה היום הכי גדולה, 15 מנדטים עם יציבות שלטונית, עם מנהיגות של יאיר לפיד, שעשה כל מה שהוא יודע ויכול כדי להוביל. אמרת על כחול לבן שהם רלוונטיים, הם רלוונטיים לחיבור בתוך הגוש. רלוונטיים לשיח, תראה, ההישרדות הפוליטית של... אז זה שיח. תקשיב. שיח זה, את יודעת. עטילה, הרלוונטיות של כל אחד מהם להישרדות הפוליטית שלו, כשכל אחד עכשיו מבין שהוא רואה את הסקרים והוא רואה שהוא מגרד את אחוז החסימה ורץ מהר לדבר על חיבורים, היא דבר שעומד בפני עצמו. זה לא הדבר שצריך להכריע. מה שצריך להכריע זה האם אנחנו רואים בחיבור פוטנציאל שהקבוצה, החיבור, ואני מאמינה ומה בחיבור, מה אומרים הסקרים? כי הציפוף שורות הזה הוא טוב, הוא רלוונטי והוא נכון בראשות יאיר לפיד. אני, תראה, עזוב אותי סקרים, אני שואלת אותך מה אומר הציבור. יש מחקר. מה אומר הציבור? יאיר לפיד קורא לזה מחקר. המחקר יקבע, אם המחקר אומר שאחד ועוד אחד זה שלושה, אז אתם הולכים איתו. אם אני אגיד שזה אחד וחצי, אז לא תלכו איתו, זה די פשוט, לא? 58% מהציבור, במדד אמון הציבור אתמול, מתייחס לזה שההנהגה שלו מושחתת. זה מדד, אם זה לא סקר, מה הוא סקר? את הדבר הזה צריך לשנות, צריך להביא ממשלה שפויה, צריך להביא ממשלה שעוסקת בסדר יום שמעניין את האזרחים, במציאות הנוראית, גם הכלכלית, גם הבריאותית, 160 מיליארד גירעון, חייבים לטפל בזה, חייבים לצמצם את הפער, כדי שהמעשה הפוליטי יאפשר את זה, חייבים חיבורים. אין מציאות שבה. לא חולדאי אומר, אבל שאתם לא יכולים להוביל, שיאיר לפיד ניסה כל כך הרבה פעמים, והוא נכשל להוביל את הגוש הזה. הוא אומר, אני, הציבור רוצה אותי, 30 וכמה הוא אמר? 36% מהציבור שלכם רוצה אותו בהובלה. אני מציעה לחולדאי קצת צניעות, אתה יודע, הוא רק טובל את רגליו במים הארציים, שיבוא במקום יותר צנוע. בת לוחמנית, לא, אני באה משיקוף מציאות. בקושי נוגע באחוז החסימה, וכבר נותן עצות ליאיר לפיד, שיושב היום באופוזיציה עם 15 חברי כנסת. אז שירגיעו. שיסתכלו על ימין, השמאל, על כל המרחב, ישאלו איזה מדינה רוצה להיות פה, שיסתכלו על יאיר שהוכיח עם נבחרת מצוינת, שהוא מסוגל להוביל מהלכים, ושיתאחדו. את אומרת היום לרון חולדאי קצת צניעות. קצת צניעות. קצת צניעות, לא תזיק לך. תרגיע, תרגיע, תרגיע. אבל מה, אומר חולדאי שוב, אני חוזר לציטוט שלו, מה לפיד הוכיח בסופו של דבר? התקבל פוליטית, היה פעם אחת בממשלה, ואחרי זה נגרר מאופוזיציה לאופוזיציה לאופוזיציה, ולא הרכיב ממשלה, ולא ניצח בחירות.
לא ניהל שום דבר בחייו. תקשיב, אני מגיעה לבלפור, אני מגיעה לקשרים, ואני רואה את הציבור, ככה, עם המסכה בהקפדה, אבל אני מגיעה החוצה, כי בעיניי המגע הזה הוא הדבר הכי חשוב. והם אומרים לי, תודה שאתם כאן, תודה שיש פה קול שפוי, שמייצג אותנו כחברה ישראלית. אבל הם יצביעו לכם, זאת השאלה הגדולה בסוף. תסתכל, אבל עטילה, תראה את היקף המנדטים שלנו, תראה כמה חברי כנסת יושבים היום באופוזיציה ועובדים בשביל החיים. מי גם הוביל את כל המהלך הזה של פיזור ממשלה איומה לציבור, בכל היבט, גם בהיבט הכלכלי, גם בהיבט הבריאותי. אתה יודע, אתמול שמעתי רעיון של דוקטור אלרועי, האחראית על בריאות הציבור. אלרועי פרייז זה אדיר. כן, אז שאלו אותה, תגידי, כמה חיסונים יש במטוס שהוא בדרך כבר, הוא עזב את המקום שבו הוא יוצא. אז היא אמרה, לא, אני לא יודעת. ואני תוהה, איזה, אז מי אוסר עליה להגיד, ומה המניע של זה? באמת אי אפשר שכל השיקולים, אין פה מערכת, אין סיסטם, אין תפיסה, יש פה מנהיג אחד, שכל כולו משועבד לצרכים ולהישרדות הפוליטית שלו, ואנחנו מציעים אלטרנטיבה של נבחרת, של מנהיגות של יאיר, שעשה כל, את כל ההחלטות של יציבות ועמידה בכל התחלתות. יהיה מסע ומתן? בוודאי שיהיה מסע ומתן. אנחנו מבינים שאנחנו צריכים להיות אלטרנטיבה. מה בעיני רוחך השילוב הנכון? חולדאי, יפיד, לא בסדר הזה. גנץ, מפלגת העבודה, לא נראה לי. זה חבות מדי, מה עוד נשאר שם? זה ליחה? השילוב הנכון. שאלך, מה עם שאלך? שאלך יכול לחזור הביתה בדלת האחורית? לכולם יש מקום בצל קורתנו. יאיר צריך להוביל את הגוש הזה בגלל הגודל ובגלל המובהקות, בגלל הניסיון והיציבות. וכל החבר'ה שעכשיו מגרדים את אחוז החסימה, ובמובן מסוים, אתה אמרת מתאבדים, יוצרים איבוד קולות מובנה, לא יכולים להמשיך בדרך הזאת. כולם מתאבדים. אני חושב שהשמאל מתאבד גם בהנהגה שלו וגם בציבור שלו. שיתכבדו לעמוד מאחורי היחיד שיש לו סיכוי. ללפיד, אם יש עתיד. זאת הדרך היחידה לעשות השינוי. שלח יכול לעשות הביתה? אני אומרת לך, כולם ברוכים בצל קורתנו כדי לחולל את השינוי. גם כאלה שבעטו בדלת? אני חושבת שהמציאות הזאת היא שאנחנו, למול האלטרנטיבה, שביבי יהיה ראש הממשלה הבא, ויהיו בחירות פעם חמישית, כי הציבור לא מסוגל, לא מסוגל יותר לקבל את הסחטנות הפוליטית הזאת, את זה שסוגרים את כולם כי חוששים לסגור מקומות מסוימים, את ההתנהלות הכל כך שרירותית, רק כדי לשרוד פוליטית, חייבים לעשות שינוי. וכדי לעשות את השינוי, צריך לייצר איחוד של כל אלה שמתמודדים ועובדים על עצמם, באמת, באיזה חוש תעופה עצמית, שהם מסוגלים לעבור אחוז חסימה, כשאנחנו יודעים שהוכחנו את היכולת. עפים על עצמם, את אומרת. מה זה עפים על עצמם? בלי יכולת בוחן מציאות בסיסי. תעופה עצמית, זה מצחיק. אורנה ברביבאי, חברת הכנסת, יש עתיד, תודה רבה, גברתי, שהגעת אלינו לוחמנית מתמיד, או כתמיד, אני לא יודע אפילו מה לומר.